הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה בפרשת כי תצא, עמודים מ"ט עד נ"א, שיעור 17. במאמר זה מדבר על השאיפה לגאולה. במבשר הגאולה הוא אליהו הנביא. ואליהו הנביא לכאורה מתלבט לרדת, ומבקשים אנחנו ממנו שירד. אבל הוא אומר, איך אני ארד? והרי הרשעים הם אבי אבות הטומאה. וכל זמן שיש רשעים בעולם, ולמדנו שהשכינה והקדוש ברוך הוא, הם הסתלקו כמו שאינם כלפי הנשמות, כלפי נשמות הצדיקים, כלפי בני אדם. ואם כך איך ארד, הרי אסור לי להתאמה. אני כהן. אומר לו, למרות שאתה כהן, אל תתעכב מלרדת. מכיוון שנכון שכתוב ולא יתאמה על הכהן, אבל לאביו ואמו כן יתאמה. כי הקדוש ברוך הוא והשכינה הם כאביו ואמו, שהגלות היא קבורה שלהם. אז אם אתה יורד, אתה יורד בשביל אביך ואמך. ואני, משה רבנו קבור ביניהם. בשבועה עליך, אליהו, אל תתעכב מלרדת. כיצד תעשה זה? אומר גם למלאכים, תכף נראה, אומר גם למלאכים הקדושים בעלי כנפיים, אומר להם, ראה ממנה בשבועה לכם. קחו שבועה זו של סוד מלכות שנקראת שבועה, כי היא השביעית, על שם זה היא נקראת שבועה, ועלו אותה על כנפיכם, את השכינה, את המלכה, ותעלו אותה ותחברו אותה אל הקדוש ברוך הוא. אומר למלאכים שמימין ולמלאכים שמשמאל, תסתירו אותה, את המלכות, למעלה ולמטה, ותכסו אותה באות וב. שנאמר שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים וגומר. ושתיים יחסה פניו של המלכות, ושתיים יחסה רגליו, ושתיים יעופף. תפקיד של התעופה הוא להעיף אותה, דיינו להעלות אותה אל הזעיר אנפין. אומר מראי הממנה לאליהו, אתה אליהו שעלית למעלה, עלית במרכבת אש השמיימה, עלית למעלה לעילת העילות, והוא עמס עליך מכל טוב, דהיינו את סודות התורה, רד אליה אל המלכות. ותהיה תחתיה כמו מלאך להוריד אותה מלאה מכל טוב. והמלאכים יהיו מסתירים אותה. ותוכל להביא אותה לבעלה. וכל מה שהמלאכים אתם עפים למעלה או למטה זה רק עבורה, עבור המלכות. כי האיברים של הגוף אין להם תנועה זולת בנשמה. בשבילה, מהכוח שלה אתם זזים. כך יהי כמו הים. אם יש לה כלים למלותם, הם מתמלאים ממנה ומתפשטים בהם כמו נחלים המתפשטים מן הים על הארץ. דיין אם יש בהם בעלי מידות טובות, בעלי חסד,
שהם חסידים כנגד החסד, גיבורים כנגד הגבורה, בעלי תורה כנגד התפארת, נביאים כנגד נצח, נביאים וכתובים כנגד נצח ועוד, צדיקים כנגד היסוד, ואנשי מלכות כנגד המלכות. ויש להם כוח לעמוד בהיכל המלך, בעמידה של תפילה בהיכל המלך, שהוא עדנה, המלך שלה, של הוויה, של המלכות. והם חכמים ונבונים וראשי ישראל, אז תוכל להיות בגאולה. וחז ושלום, אם היו צריה לראש, אז היא מעוטפת בעצמה, שאינה מתפשטת עליהם, והקדוש ברוך הוא צובח עליה. איך ישבה בדד. זה כאשר משה רבנו באיפן כה בוכו והיה כי אין איש. אין איש שעושה את המצוות לשמה. שלמה יהיה כאותיה, כמו סמלה שתשים עליה ותתעטף ותתכסה, שלא מתפשטת עליהם. ועל זה הקדוש ברוך הוא צורך עליה. אבל שבת בדעת כי אין למי לרדת, אין מי שמקבל את הכלל הזה. קם רבי שמעון ואמר לראי הממנה שאמרת מאמר נפלא הזה, שרואה שדוחק באליהו לבוא לבשר את הגאולה. פנה רבי שמעון לקדוש ברוך הוא, לריבון העולם, ואמר לו, מלא העם לא צדיקים, ואולי יש ביניהם רשעים, אבל הרי כאן ראי הממנה, משה רבנו, וכתוב עליו והאיש ענב מאוד, והאיש משה ענב מאוד. אז יש איש שלא תוכל לומר באיפן כה וחור, שזה שם השכינה הקדושה שנקראת כה, ואין איש. יש איש. משה נקרא איש. והאיש משה שקול כנגד 60 ריבו מישראל. ובו ממכון שבטו השגיח. מה זה ממכון שבטו השגיח? ראשי תיבות, משה. ובוא נאמר על הגלות של הדור האחרון, שזה גלות האחרון, והשם הפגיע בו את אבון כולנו. והוא כלול בעשר מידות שבשבילם אמר לו, השחית בעבור העשר. רד עליה, רד עליו, על ראי הממנה, על צדיק הדור, על המשיח, להשגיח על העולם וקיים דבריך, שאתה אמת וכל דבריך אמת. שבאת להיטיב עם הבריות. שהוא, משה רבנו, גם על חסד עם השכינה. שכל החסדים שעשה, כל המצוות שעשה, עשה למען שמו יתברך. שלמדנו שמתי נקרא חסיד, כאשר מתחסד עם קונו. ומה הוא מתחסד עם קונו? למדנו מאמר המתחסד עם קונו. ואמר בקוף ה', עוד קוף ה', כל העוסק בתורה וגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור, מעלה אני עליו כאילו פדה אותי. ואת בניי מבין עכו. ושאל הזוהר הקדוש, הרי ראינו כאלה שעושים זה, מתעסקים בגמילות חסדים, מתפללים עם הציבור, והרי הקדוש ברוך הוא והשכינה אינם נגלים. והשיב לו, השיב הזוהר, הפירוש הוא לא שעושה את המצוות האלה רק מבחינה חיצונית, אלא שיעסוק בתורה כדי לחבר את השכינה עם הקדוש ברוך הוא.
ולא לשום כוונה אחרת. אין חסיד אלא מתחסד עם קונו. שפירושו שכל המצוות שהוא עושה תהיינה כדי לגאול בזכותם את השכינה מן הגלות ולא לשום כוונה אחרת. בזה הוא עושה חסד עם הקדוש ברוך הוא שמחבר את המלכה שלו אליו. וזה אומר לו לריבון העולם, אומר רבי שמעון, זה עשה משה רבנו. אם כך, מלא מצידנו לא היינו יכולים להיגאל, אבל מצד משה רבנו ראוי שניגאל. שהוא מתחסד עם קונו. וקשר השפחה שלה בגמורה, בגבורה. דיינו, על ידי הנחת תפילין. שהשפחה לא תירש גבירתה. שהיא תהיה אסורה תחת גבירתה. וקשר של תפילין מבטיח זה. והשתדל בשבילה בתורת האמת, בתורת הסוד. שכתוב תורת אמת, תורת אמת הייתה בפיו. והשתדל בה בנביאים וכתובים, בנביאים של נצח עוד, בכמה נחמות, בעשרה מיני תהילים שהם התיקון, בצדיק שהוא יסוד, בתפילת 18, תפילת העמידה שהוא כנגד היסוד. אליהו אומר לו בשבוע עליך בשם הוויה, בשם המפורש, גלה אותו לכל ראשי בעלי המשנה, שיקרו ולא יתחלל יותר, שלא ילמדו רק את התורה בחיצוניותה, שילמדו אותה על פי סודותיה, כי זה מה שמביא את הגאולה. ואומר לו, אין לך צורך לקבל רשות מהקדוש ברוך הוא, אומר רבי שמעון על עצמו, כי אני שליח של ריבון העולם ואני יודע שאם אתה עושה זה, יודע לך עליו הקדוש ברוך הוא. והתעלו בניך בשבילו למעלה ולמטה. ולא תתעכב מלעשות לא שבוע ולא חודש ולא שנה, אלא מיד. עד כאן המאמר הזה, שיש בקשה מאליהו, לבשר הגאולה לרדת, ולבשר לנו את הגאולה. שאליהו זה מדרגת בן, י' קי ו' קי, בהוויה כפולה, במילוי אין. שהוא מציין שהתיקון גם בא לבחינת המלכות. ואז מטעם הופכיות כלים ואורות, זה נקרא בחינת משיח, שככל שהכלים התחתונים מוכשרים, כך האורות העליונים יכולים לרדת. התחלנו היום גם מאמר פסח חמץ ומצה, ואומר עליהם שכל הכלים של חג הפסח, אומר רבי שמעון לרעיה מימנה, כלים של חג הפסח, הרי הם נועדו שנקבל בהם את ההארה בזמן הגאולה, וליל שימורים הוא זמן הגאולה. אז אנחנו צריכים להכין את עצמנו לקראת הגאולה, כך שהכלים האלה יהיו נקיים מכל עירוב של רע. ומה הסימן שאנחנו עושים פה? לשמור אותם מחמץ ושעור. אם עושים כך, הגופו של האדם, הרצון שלו, שמור מיצרה למטה ונשמתו שמורה מלמעלה. שנאמר בה, בנשמה הקדושה, כאשר ככה היא נשמרת, לא יגרוך רע. ואם מערב את יצר הרע איתו, כתוב וכל זר לא יוכל קודש, והזר הקרב יומת. פסח לא יכול לערב את הרצון לקבל, כי הוא כולו ימין. הוא מבטל את השמאל לגמרי, אסור שיתערב בו אפילו קצת של חמץ. הוא זרוע ימין כנגד אברהם הפסח. חסד שהוא כסף מזוקק
שאסור בו, שיהיה פה שום תערובת של סיגים. האופרת היא סיגי הכסף. מי שמערב באופרת, משקר במטבע המלך. כך מי שמערב בטיפה שלו שום תערובת מביאה אסורה, או שאפילו ביאה מותרת, אבל מחשב באחרת, כאילו משקר בחותם המלך שהוא יסוד. ואם תשאל מה זה קשור, המעשה אומר, בזה תלוי זה שהמעשה שלמטה גורם פגם למעלה. והנה לנו אחד התיקונים שצריך לעשות, כדי שאליהו יבוא. שכשאתה רוצה גאולה, אתה צריך להיות נקי לגמרי מעשית רעך. והסימנים היא, באמת כמו שמקפידים בצורה מאוד מאוד חזקה, לא להסיט עצמנו בשום פנים ואופן, בפסח, ואפילו תערובת כלשהי, יש עניין של ללכת למעלה מהדת בפסח, שלא תהיה תערובת כלשהי של חמץ ומצה, אפילו לא מה שמזכיר את זה. באמת ידוע במנהגי אשלג, החמרות מאוד גדולות של בעל הסולם על ענייני הפסח. ובעזרת השם, אולי אפילו לפי זה, כדאי לנהוג בזה במאוד מאוד. נשאר לנו בעזרת השם עוד שיעור אחד, שבו אנחנו מסיימים את כי תצא ברוך השם. ולא אפילו השיעור האחרון כדאי ככה לשנס מותניים וללמוד טוב, אולי לעשות חזרה, זו פרשה לא ארוכה. כדאי בסוף כל פרשה לעשות עליה חזרה. עד כאן היום, תודה רבה.